היי בנות, אז הלקוחה שלי החליטה שהיא רוצה בנייה. אני הולכת לעשות לה בנייה, אני מורידה לה את הלק ג'ל, ואני אחזור אליכם ברגע שאני אתחיל את הציפורניים, אחרי שאני כמובן מכינה את הציפורן הטבעית ומדביקה טיפסי, משאפת לאפס, ואני אעשה גם את הטבילה עליה, ואז אני אגיע למכחול, שבו בעצם אני הולכת להרחיב לה את הציפורניים מהבסיס. מהבסיס זה אומר שיש כבר סרטון בערוץ על איך עושים ציפורני מניפה ללקוחה שהגיעה אליי כבר, אבל אין את זה בבנייה. אז איך מתחילים לעשות מניפה מהבנייה? אני רוצה להראות לכם. אז כבר מתחילים. היי בנות, בדרך לצפון לפגישה. איפה האוטו? איזה אוטו, חלי? האוטו? מה זאת אומרת, איפה האוטו? איזה אוטו? אני באתי עם הקטנוע. לא, די, נו. יואנה, מרימה את הרגל. אז כל השיר נתפס לי פה, ואני עוד קניתי בגדי ספורט. איך את... לא, קודם כל תרדי לכביש. אני לא עולה ככה. רוצה שאני ארד לכביש? כן, שיהיה לי איזה מדרגה, איך אני אעלה למעלה? רגע, לא לזוז, את לא נוסעת, חכי, לא יושבת טוב. רגע, איפה את? אולי תעלי למעלה. נו, אני בכיסא, חלי. יו, אני מתה, אני מתה. תשאי רגע עד לשם דוגמה. יו, לא, זה מהר, לאט. יו, לא, יו, זה מהר. הסדנה שבעצם תהיה כאן בבית של ענת, כמו שאנחנו תכף אני אעשה לכם סיור בית, הוא בית מאוד גדול ומרווח, כך שבכיף נכנסים כאן המון בנות. אבל אני לא אעשה סדנה שהיא כמו שוק. מי שמכירה אותי וגם הייתה בכנס שעשינו בסיטי טאוור, אז היא באמת ראתה, יכולתי לפוצץ שם את האולם ב-500-600 בנות, אבל לא. אני לא רוצה, כי כל המטרה באמת ללמד ולהגיע לכל אחת, ושכל אחת תקשיב ותלמד ותבין, ושאלות ותשובות, וכולם שומעות, והרבה יותר כיף אני חושבת בצורה הזאת. אז באמת לקיים את זה בתוך בית זה הרבה יותר אינטימי, הרבה יותר אישי, הרבה יותר כיפי. למה אני עם המשקפי שמש? אני עוד לא יודעת. אבל מה הקטע? חשוך אצלך, את יודעת בבית? איזה קטע? כאילו הכל חלונות. הכל זכוכיות. כן, הכל זכוכיות, אבל אין אור כזה. יש לי צל. או שזה בגלל עכשיו? לא, זה רק עכשיו. אוקיי. בבוקר הכל פה מואר. אוקיי, בסדר. אז את הכינה לנו קפה. כן. אני אצא רגע לשם לעשן סיגריה. ברור, בכל זאת אשכולית צהובה. קודם ראית אשכולית האדומה, עכשיו אשכולית צהובה. לא הספיק לך אדומה, גם צהובה. וכאן יש קלמנטינה שעשו הרכבה על העץ הזה, ושמו זן חדש של קלמנטינה. וזה כמובן יהיה אצלך. אז כן. זה העץ של הזן המיוחד של הקלמנטינות. אוקיי. הנה, את רואה, הוא כבר התחיל להוציא, זה זן חדש. זה? כן, זה זן חדש של קלמנטינות. וואי, נתי, איך את מבינה בזה? חבל על הזמן. כאילו, אין לי כאן שום הבדל בין כל הפירות. כלום. כאן יש תפוז. תראי מה הכיף, מה ההבדל בעיר. אני הולכת ולוקחת בדיוק את מה שאני רוצה. כאן יש תפוז סיני. תפוז סיני? אוקיי, אז זהו, סיימנו. לא, ממש לא. עוד? יו, אני מתה. יש לך פה רימון. זה לא אמיתי. גויאב האדומה. רגע, זה הגויאב. יו, תראו איזה דבר מדהים. דבר כל כך טוב, אז האוכל הגיע, ותראו מה הזמנתי. זה הסלט של המסעדת התשבי, והוא נקרא גם ככה. יש כאן תפוחים וירקות, עגבניות שרי, חסה, רוטף סילן, גבינה. מצופה עם גרנולה, ענתי כמובן הזמינה סלט ירקות משעמם, אבל הכי טעים בעולם, וכאן יש פוקאצ'ה עם טחינה. לקוחה שלי רוצה קישוט אחד שיהיה באקווריום, ואני כבר הופכת אותו לטיפה מניפתי, אני אראה לכם את זה בציפורן החדשה. מה שעשיתי לה, עשיתי לה טבילה פעמיים, ואני שמה לה עכשיו
אבקת אקריל גליטר, ועליהם שמה את הבלינג בלינג, שהם נצמדים לאבקת אקריל ומתייבשים עליה. ואז קל לי לבנות מעל ולסגור את זה. עכשיו אני טיפה מרחיבה את זה מלמטה, את השאר אני אעשה כבר עם האבקת אקריל לבנייה, אבל בגלל שזה אקווריום אני צריכה קצת לתת לו את התחושה מההתחלה, מעכשיו, שזה מניפתי. וזה באמת, מי שנכנסת לסרטון ואומרת וואי וזה מה זה, כי אנחנו הרבה רגילות לציפורן קצרה מרובעת, זה באמת עניין של טעם. כבונת ציפורניים את צריכה להגיע לכל לקוחה פוטנציאלית אפשרית. אין כזה דבר להגיד ללקוחה אני לא עושה בגלל שאתן לא מתחברות או לא אוהבות, פשוט חבל. כמובן שכל אחת תעשה מה שהיא רוצה, אבל פשוט חבל. עכשיו אני הולכת בעצם לבנות את הציפורניים ולהרחיב אותם. אני יוציא מכאן את ההפכות. אני מלא את זה טיפה בעוד נוזל אקריל. אז אתן זוכרות, תמיד אני מסבירה, מפית נייר, את זאת אני זורקת לפח. לא מעניין אותי שיש לי עוד קצת, ואני יכולה לשנות אותה, להפוך אותה. אני לוקחת חדשה, זה לא מקום להתקמצן, זה לא מקום לחסוך. נוזל אקריל זה לא משחק, צריך מאוד להיזהר איתו ולעבוד איתו בעדינות, שלא יקרה מצב בעתיד שיהיה לנו איזה שהם גרד או משהו באור, וכנ"ל גם ללקוחה. טוב, אז קודם כל אני טובלת את המכחול, מוציאה את כל הבועות, מנגבת אותו, טובלת שוב, והוא מוכן לעבודה. אני גורפת את הכדור, כדור למטה, מוכן לעבודה. אני מניחה אותו בקצה, כמעט בקצה, ומתחילה להביא את החומר החוצה. החוצה, ובתנועה הזאת לקבל את המניפה ההתחלתית. עכשיו אני מרחיבה, לא משנה לי אם זה רחב מאוד, צר, מניפה צרה יותר. בהמשך בשיוף אני כבר אחתב את הציפורן ואני אעצב אותה שכולן תהיינה אחידות. אני ממשיכה לטפס עד לסי ושומרת על העיצוב שלה החוצה בצורה הזאת. ושוב בנות, אני מכירה את ההערות, איך, מי עושה כזה דבר וכל מיני כאלו, זה ממש ממש לא רלוונטי. זה הכל עניין של טעם, וכמו שאנחנו נכבד כל אחת שתלך עם איזה שהם בגדים או איפור לא לטעמנו, כל אחת יש לה את הטעם שלה, כל אחת עולם בפני עצמו. וכבונת ציפורניים אני שוב מדגישה, יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לעובדה הזאת שאנחנו עושות הכל. אין דבר כזה שאתן לא יודעות ואין דבר כזה שאתן לא עושות. אתן עושות הכל. אני אמשיך, אני אראה לכם עוד 2-3 ציפורניים, רק שתבינו את העיקרון שהסרטון לא יהיה ארוך מדי. אז אני מוציאה את האקריל החוצה, מאוד חשוב לעבוד איתו שהוא במצב של פלסטלינה. כשהוא במצב של פלסטלינה אז אני יכולה לעצב אותו איך שאני רוצה, הוא לא נוזל לי מדי, הוא לא יבש לי מדי. ברגע שקיבלתי את הכדור הזה הראשון עם העיצוב שרציתי, זהו, מה שנשאר לי זה לטפס למעלה ולבנות את הציפורן. אני כבר לא צריכה כל כך לשחק עם עיצוב, כי קיבלתי אותו. היו בנות ששאלו אותי למה אני עושה ככה, כי לפעמים ההרגשה שלי ביד מהכדור שיש לי עודף נוזל, אז אני פשוט מסירה את העודפים. לא תמיד אני עושה את זה, רק מתי שאני מרגישה, וזה חיבור לחומר מבחינתי. אם אני מוסיפה עוד כדור פה, עוד כדור שם, סימן שאני לא מרוצה. האוזן הזאת פה בעיניי שמוטה מדי,
אז אני מוסיפה לה כדור, וככה אני הופכת את הציפורניים למניפות. עכשיו, איך אני עושה את זה על אקווריום? על האקווריום, בדיוק באותה דרך, אני מניחה את הכדור, מביאה אותו לצדדים, ובשלב הזה, אם זאת לקוחה חדשה, אז אני מתחילה להרגיע אותה, כי כשהן רואות שאנחנו מכסות אקווריום, הן דואגות, שמה לא רואים עכשיו שום דבר מכל הגליטרים והנצנוצים. אז אני בשלב הזה תמיד אומרת להם שאחרי השיופים אני שמה טופ, והוא בעצם מוציא הכל החוצה, את כל היופי של הציפורן. אז ככה אני מכסה, אני בכלל לא מתייחסת אם זה עבה מדי, אני אחרי זה משייפת. ברגע שמניחים את החומר בצורה טובה, אז אין מה לדאוג. השיוף יכול לקחת טיפה ליותר זמן בגלל חיתוב, כי מניפה זה לא ציפורן עם עיצוב רגיל, היא צריכה קצת יותר חיתוב ושיוף, אבל בעיקרון אין הרבה עבודה. למה? כי החומר מונח כמו שצריך על הציפורן. באקווריום בדרך כלל אני ממלא טיפה ליותר, כדי שיהיה לי הרבה מקום לשייף את הציפורן, מבלי לדאוג שזה יצא לי בשיוף. החשיבות של הכדור להרחיב את הציפורן היא מאוד חשובה, כי אם אתם תניחו כדור שהוא רטוב מדי, אתן תהיינה עסוקות פה בלהחזיר אותו למקום ולעצב אותו ולחכות. זה מאוד מאוד חשוב, בגלל זה אתם באמת רואות, בניגוד לסרטונים אחרים שאני עובדת, אני לוקחת ישר את הכדור ושמה, פה אני משתעה יותר, אני מחכה יותר, אני רוצה להגיע למצב שהוא ממש פלסטלינה, ופחות נוזלי ופחות רך יותר, כי זה לא ציפורן רגילה. אני זקוקה לגמישות של ההפקה, שאני אוכל לשחק איתה. וכמו שאתן רואות, אני משחקת ומשחקת, היא לא מתייבשת לי מהר, אני יודעת בדיוק להיות מחוברת לחומר ברמה כזאת שאני לא צריכה לדאוג כששמתי את הכדור על הציפורן אם יסתדר לי או לא יסתדר לי. הרבה בנות קשה להן, כי כשהן שמות את הכדור אז או שהוא רטוב מדי או שהוא נוזלי מדי. אני יודעת את הזמן בגלל הניסיון, בגלל המיומנות, לא בגלל שאני טובה יותר, לא בגלל שיש לי ידיים מזהב, פשוט בגלל מיומנות. אני יותר עם ניסיון ויותר עם מיומנות, וכל אחת יכולה להגיע לזה. אז זהו, ככה אני מרחיבה את כולם. אני אחזור אליכם אחר כך, כמובן שאני מקצרת ומכתבת את זה, אבל על מנת שהסרטון לא יהיה ארוך מדי, אז אני אעשה את זה ואני אחזור אליכם עם שיופים. אז קודם כל, אני מתחילה עם הראש הקטן, כמו שאתן רואות כבר עשיתי. אני מפרידה את האקריל מהאור, ולאחר מכן אני לוקחת את הראש קרבייד קרחת, ומתחילה להניח את הסיב, ולהצמיד את האקריל. אבל איך אני מטפלת במניפה? לא תמיד במניפה אנחנו עושות את זה מדויק ויפה, ולכן אנחנו כמובן נעזרות בשיוף. אז מה שאני עושה, אני מורידה את הציפורן למטה, ובאלכסון מצמצמת קצת ומקצרת. תמיד אני עושה אורך טיפה יותר ארוך, ואז אני מקצרת. כמובן עושה כרטיס אשראי, מדקקת, ואת כל השאר אני עושה בפצירה, וקיבלתי את המניפה. וכך אני בעצם עושה את הכל, מניחה קודם כל את הסיב, מכיוון שהנחתי את החומר כמו שצריך, אין הרבה עבודה בשיוף, ורק טיפה להחליק ולהנמיך, באלכסון מעצבת את הצדדים, ומקצרת. ברגע שאני מקצרת, ציפורן מתרחבת יותר. תמיד אני מסתכלת ציפורן לפני, אם זה אותו רוחב, שלא יהיה לי אחד שהיא מאוד מאוד רחבה, ואחד שהיא טיפה קצרה. אז במידת הצורך, במקום לעבוד קשה עם הפצירה, אני עומדת פה, כמו שאתן רואות, וטיפה מצרה את המניפה, שלא תהיה רחבה לי מדי.
וככה אני ממשיכה את כל הציפורניים, כולל האקווריום. אז אני אחזור אליכם כבר לאחר מכן. זהו, זה אחרי שיוב של קצירה, ויש ציפורני מניפה, ואפשר להתחיל לשים לאקצ'ל. זהו בנות, ציפורני מניפה לפי בקשת הלקוחה, ככה היא אוהבת. מרוצה מאמי? כן, יופי. אוקיי, תודה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא.